סיפורים על הקשר המיוחד הקיים בינינו, ממילא לאחרים לא תמיד קל להבין. מאחלת לשתינו המשך עשייה, שמחה, עושר, בריאות ובעיקר נחת מרבי יניב אריאל נועם שירה. לזאב, תודה ענקית על זה שאתה מקבל אותי כמו שאני, וזה לא תמיד פשוט וקל. תודה על זה שאתה מפרגן, אוהב ותומך. ליניב אריאל ושירה, כל חיי דגלתי בשני דברים, דרך ארץ ודוגמה אישית. נדמה לי, גם אולי מבלי שהתכוונתם, שהפנמתם. אתם גורמים לי הרבה מאוד נחת, כל אחד בדרכו. תמשיכו להצליח, אוהבת אתכם בטירוף, ונו, נכדים! לכם אורחים יקרים. לא חייב קודם חתונה, לכם אורחים יקרים, תודה על זה שליוויתם אותנו לאורך הרבה מאוד שנים, בשמחה, בצער. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. זהו, קצר ולמאזן. תתמכי בה, שאני תוכל לדבר חופשי. שלא רשמתי נאום כתוב, אני קצת מתרגשת. כשאני מסתכלת על השולחן הזה, אני רואה מאות מאות שנים של חברות, שכנות טובה וידידות עמוקה. ואני חושבת שאנחנו בני מזל כולנו בעצם, שיש לנו את עצמנו ואתכם, וכולנו ביחד, ושנמשיך ככה באושר, בשמחה, בבריאות. כשאני מסתכלת על החמישייה הנהדרת שלנו, אני חושבת שאמליה שהצלחנו, הם מדהימים ומקסימים, ואני לא אגיד נו. אמרתי לניסים שאני אעבוד עד שאני אהיה סבתא, אז... אין דבר, אני שותק, לא קום. אמליה דיברה על... כמו שנועה אמרה לאמליה לפני כמה זמן, שדודה, תהיה זקנה, אני אבקר אותך. אז אני מקווה שהצלחנו גם בזה. ואישי היקר, הבוקר הוא אמר לי ש-40 שנה, וואו, זה הרבה. חיים ואני חוגגים שבוע הבא, 39 שנות נישואים. בעצם אנחנו ביחד 40 שנה. הוא אמר, אני רוצה עוד 40 כאלה. אמרתי, לא, זה יותר מדי. אבל כמה שאלוהים יברך אותנו, שימשיך כך.
לרובה יקירתי, את דיברת על הקשר בינינו. זה קשר שאי אפשר לתאר במילים. זה קשר שבא מהלב. אולי חנוך יכול לנתח את זה. אני אוהבת אותך. וזה קשר של עולם לא התנתק, בכל מצב, בכל זמן, ברע, בטוב, בשמחה, וללא תנאים, כמו שאמרת. בהורוסקופ של היום, לאריה כתוב, הירח במזל שור שם אתכם עכשיו במרכז האקשן. אז אנחנו במרכז. זה בדיוק הזמן להשקיע קצת יותר בכל מה שקשור להופעה חיצונית. אז רבותיי, השקענו. ליהנות במסיבה טובה או ממפגש חברתי, בכל מקרה, אל תשארו בבית. אז אני שמחה שיצאתם מהבית איתנו. והמשך ערב נעים. האפשרות או הידע או התכונה לקבל וגם לתת. והנתינה שלכם היא ללא גבולות. אני חשתי בזה במהלכים כאלה ואחרים, ונשתה עוד פעם לחיים. Thank you.